טוב, אנחנו עומדים לקבל תורה. פרשת יתרו, מעמד הר סיני. אז אנחנו מקבלים תורה באמת כל יום. הנותן תורה לעמו ישראל. לא נתן, אלא הנותן תורה לעמו ישראל. מפני שבכל רגע שאנחנו עוסקים בתורה, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו. אבל בכל זאת הכל התחיל מתוך מעמד אחד, והשבוע אנחנו עוסקים בקבלת תורה, ולכן זו הזדמנות. לראות מתוך מה אנחנו לומדים. יש רבות אפשר, כל השנה אפשר לעסוק בכך, אבל נתחיל לראות סיפור אחד שמופיע בגמרא ובמציע, גדולים מעשי חייה. אמר לרבי חייה, לרבי חנינה, דאבדל התורה דלא תשתכח מישראל. יש שם דיון ביניהם, מה הוא עשה. ואז בסופו של דבר נאמר שרבי חייה דאג, לא מוזכר פה ריבוי תורה, ולא מוזכר פה העמקה של תורה, או סגולות אחרות שיש בתורה, אלא מה שרבי חייה דאג על ידי מעשיו, שעוד מעט נראה מה היו מעשיו, דאג שהתורה לא תשתכח מישראל. פעל, ועל ידי הפעולות שלו דאג שהבן שלו והנכד שלו והנין שלו וניני הנינים, התורה לא תשתכח מישראל. מה יבידנה? מה הוא עשה? אז לינה ושדינה קיטנה, בסוגריים מה שיש לפנינו זה בדברי רשי, זורע אני זרעוני פשטן. רבי חייה, זורע זרעוני פשטן. למה צריך זרעוני פשטן? אתה לומד בישיבה עכשיו. זרעת זרעוני פשטן פעם? איך אתה יכול ללמוד תורה בלי לזרוע זרעוני פשטן? לכאורה אנחנו שואלים את עצמנו, טוב, מה זה קשור בכלל? שילך לישיבה וישב ילמד. וגדיל לנשווי, מהפשטן הללו אפשר לעשות חוטים. וקולע אני ממנו רשתות ומחמורות. מהחוטים, לשזור אותם יחד, לעשות חבלים, לעשות רשתות, זה יכול להיות מלכודת לחיות. וצייד נתבי, ואני צד צבעים. צדת פעם איזה צבי? אז איך אתה יכול ללמוד בלי לצוד צבי? אנחנו לא חשבנו בכלל שצריך את זה. אחרי שיש לו את הצבעים, הוא מאכיל לבשרי וליתמי, את בשרם הוא מאכיל ליתומים, ואת האור של הצבי, ממנו אפשר לעשות קלף. ואריכנה מגילתה, ומתקן אני מאורותיהם קלפים, ועל הקלף, וכתבנה חמישה חומשי, על הקלף הזה הוא כותב, בראשית, שמות, ויקרא, וסליקנה למטה, ואני הולך למקום שאין שם מלמדי תינוקות, ומקרינה חמישה ינוקי בחמישה חומשי, ואני חמישה ילדים מלמד את חמשת החומשים. הילד הזה מלמד בראשית, הילד הזה מלמד שמות, ויקרא. ומתנינה שיטה ינוקי, שיטה סדרי. יש שישה ילדים שאני מלמד אותם משניות, זרעים, מועד, כך הוא למד.
ואמרנו להם, ואז אני אומר להם, לאותם ילדים, עד האדרנה והתינה, עד שאני בינתיים הולך וחוזר, בינתיים אתה שלי, שאנחנו למדנו ביחד בראשית, תלמד את חבריך בראשית. ואתה שלמדנו יחד שמועות, תלמד את חבריך שמועות. ואתה שלמדנו מסכת זרעים, תלמד את כולם זרעים. אקרו הדדי ואתנו הדדי. לימדו זה את זה מקראות, ולימדו זה את זה, את כל אחד את הסדר, משניות. ואבדל על התורה דלא תשתכח מישראל. וכך דאגתי שהתורה לא תשתכח מישראל. היינו דאמר רבי, כמה גדולים מעשי חייה. זה אמר רבי, כמה גדולים מעשי חייה. וזה דבר שדורש אצבך. אנחנו מחזיקים את עצמנו מאנשים שיושבים ולומדים קצת תורה. ולא חשבנו לרגע על אף אחת מהפעולות הללו. ובכלל, זה דבר שאומר דרשני. כי אם אני חושב איך להרבות תורה, אם היה לי איזה מלמד כזה, שאני יודע שכשהוא מלמד ילד, מלמד את הילד הזה חומש בראשית, הוא יכול להיות סמוך ובטוח שהילד הזה ילמד את חומש בראשית לחבריו כראוי. ואת הילד הזה שהוא מלמד אותו שמות, הוא יכול לסמוך עליו שהוא ילמד את חבריו שמות. ואותו אחד שהוא מלמד אותו משניות, יכול לסמוך עליו שהוא ילמד משניות את חבריו. לכאורה, אם היה לי מלמד כזה, הייתי אומר לו, אתה כל רגע לא מתעסק בשום דבר אחר. כל שעה שלך היא כל כך יקרה, כי משעה שלך יש אחרי זה פירות ופרי פירות. כל שעה שאתה מלמד את הילד, אחר כך השעה הזאת הוא מנחיל לעוד ילדים רבים. ככה הייתי חושב על רב חייא. והנה, מה שמסברים לנו פה, לא יודע, אני לא יודע כמה זמן הוא הספיק בכלל ללמד. כי מה שהוא מספר לנו פה, מעיד על עצמו, אז לינה ושדינה קיטנה, זורע אני זרעוני פשתן. עכשיו תראה דעת, כל דבר שנאמר פה, זה מקצוע בפני עצמו. צריך לחרוש, וצריך לתחח, וצריך לעשות שם דיסק, וצריך לפרוס מערכת השקיה, וצריך לזרוע את הפשטן בדיוק בזמן שמתאים לזרוע. ואחרי זה צריך להתחיל להשקות במינון המתאים. וצריך גם להוסיף דשן, לא יותר מדי ולא פחות מדי. ואם יש כל מיני מזיקים, צריך לרסס. זה עבודה, זה עסק שלם, שאדם נכנס אליו, לומד את זה, מתמסר, ונמצא שם לפעמים, בעונות מסוימות, בוודאי, ימים ולילות. ורבי חייא, שיכול ללמד ילדים, וכל שיעור שלו, הוא עכשיו בשדה של הכותנה, של הפשטן. ואם זה לא מספיק, רבי חייא רשתות בעם.
מקים מפעל לרשתות. גם זה מקצוע. אם הרשת תהיה יותר מדי תפופה, אז הצבי יכול שם להיחנק. אם היא תהיה פחות מדי, גם אם הוא ילקד, הוא יכול לברוח. צריך לחשוב. צריך גם את החוזק. מפעל שלם. מפעל למלכודות ורשתות. ואחרי כל זאת, הוא הולך לצוד צבאי. אני מעריך שאם היו עכשיו נותנים לי רשת, היא בדיוק בשביל צבאי. והיו גם מדליפים לי. אחרי צהריים, כאן בוודי, הצבאים הולכים למעיין. זה גם דורש לתצפת ולראות מתי הם הולכים הלוך, מתי הם הולכים חזור, באיזה שעות. אבל נאמר כבר כל העבודה הזאת יעשו בשבילי. ויגידו לי שלפנות ערב הם הולכים למעיין פה למטה. דרך הוודי הם הולכים, לא על גבר, אלא דרך הוודי. ויש לי את המלכודת שמתאימה. אני לא בטוח שמחר אני אוכל להביא לכם כבר צבי. כי גם זה מקצוע. איפה בדיוק לשים את זה, ואיך לשים את זה, ואיך למתוח את זה, ואיך... וכשהוא נלכד, האם מיד כבר לבוא לתפוס, או... רבי חייא, בזה אתה עסוק. לצוד צבאים. ואחרי כל זאת, נהיה בורסקי. הייתם פעם אצל בורסקי? ראיתי פעם את העבודה הזאת. אחרי שפושטים את האור מהחיה או הבהמה, צריך לוודא שלא נשאר טיפת דם או בשר על האור, מבפנים. מבחוץ יש את הפרווה, אבל מבפנים. כי אם לא, זה יכול להתחיל להסריח, וזה יכול להתחיל לרום תולעים. וצריכים להוריד את הכל, לגרד את הכל, אבל שלא ייחתך. שלא לפצוע את הקלף. ואז צריך למלוח. אבל אם אתה מולח, הקלף מתקשה. אחר כך אתה לא יכול לקפל אותו. אז צריך, יחד עם זה שאתה מולח אותו, בשביל לקחת את כל שריות הדם ואת כל ש... אתה צריך גם למשוך אותו בחומר שמנוני, על מנת שהקלף יהיה גמיש. זה מקצוע. רבי חייא, בשביל מה אתה עוסק בזה? ואחר כך, צריך סרטוט. ולכתוב. היום מקובל לוקח שנה, שנה ורבע, סופר מיומן, לכתוב ספר תורה. כותב כאן את כל החמישה חומשים. וחג תוכות, ותגים, ו... ועוד פעם להגיע ולבדוק. לא חבל? מה אתם אומרים? הוא עוצר, הוא מלמד בחסד. כל ילד שהוא מלמד, הילד הזה הופך להיות מלמד. מה? מה הקשר? מה זה? איזה סגולה פה יש? מה שילמדו אותנו פה? להבדיל בין קודש לחול,
ככל שאתה רוצה שהבית יהיה גבוה יותר, אתה צריך שהיסודות יהיו עמוקים יותר. ככל שאתה מתחיל את הפתיחה להקדמה של המבוא, את השלבים שלפני ולפני ולפני ולפני, שבגדרים ההלכתיים הם לא נצרכים גם. מבחינת ספר תורה, לא צריך לשחוט את הבהמה לשם קדושת ספר תורה. לא צריך אפילו לפשוט את תורה לשם קדושת ספר תורה. צריך לאבד את הקלף לשם קדושת ספר תורה. אבל כל הדברים שהיו לפני זה לא נצרכים. ככל שכל ההכנות שהיו לפני יהיו לשם לימוד תורה, כך זה ייזכר לנינים של הנינים של הנינים. דאג שהתורה, לא מדובר על ריבוי ולא עמקה, דאג שהתורה לא תשתכח מישראל. כותב המהרש"א במקום, שכל מעשה הזה לתורה הוא בתחילה, כבר בהתחלה היה לשם שמיים, ולא היה בו שום שיתוף דבר אחר וכוונה אחרת שלו לשם שמיים. כאילו קנה בהמה לאורה, אם הוא היה הולך לשוק הבהמות וקונה את הבהמה במחשבה שלו, בשביל שמהאור שלה הוא יכתוב ספר תורה. אבל מצד המוכר, כוונה הייתה להרוויח כסף. היה בו מצד המוכר שיתוף דבר אחר, וזה פוגם קצת. וחשוב לרבי חייא שבכל השלבים שלפני ולפני לפני ולפני לפני לפני, הכל יעשה לשם להרבות תורה, לשם שלא תשתכח תורה מישראל. צריך עוד לחשוב מה זה אומר לנו, כמו בכל דבר שאנחנו לומדים. אנחנו פוגשים את זה פרשת שבוע, אחרי שהיינו כבר ברפידים ונלחמנו בעמלק, אנחנו מגיעים למדבר סיני. כתוב שבאנו לרפידים ושם עמלק יצא ונלחם בנו. לאחר מכן כתוב שבאנו למדבר סיני. אבל בפסוק שמדבר על זה שבאנו למדבר סיני, נאמר לנו שוב שיצאנו מרפידים. אני מבין לבד שאם הייתי לפני זה ברפידים ועכשיו אני מגיע למדבר סיני, סימן שיצאתי מרפידים. אני לא צריך שהתורה תגיד לי את זה. לא, התורה אומרת את זה. כי היציאה מרפידים הייתה בשונה מכל היציאות משאר התחנות. שאר כל התחנות, הענן עולה, אנחנו יודעים, עכשיו מתארגנים, עומדים לתזוזה, לאן? לא יודע. כמה זמן אנחנו נהיה במסע? לא יודע. מה תהיה התחנה הבאה? לא יודע. אנחנו נצאים תחנה לתחנה. וייסו, ויחנו, וייסו, ויחנו. וכך היה כשהגענו לרפידים. כשהגענו למראה, כשהגענו ליצוקות, לאיתם, וכו'. אבל מרפידים אנחנו נגיע לסיני. רפידים היא התחנה שלפני הר סיני. אנחנו יוצאים מרפידים כבר בשלב ההתארגנות ליציאה. עכשיו אנחנו מקפלים את האוהלים, מעמיסים את הציוד, אנחנו עכשיו מתארגנים לצאת מרפידים על מנת להגיע
לסיני לקבל תורה. אני קורא בדברי הנציב מוולוז'ין, עמק דבר, אצלנו בפרשה, וייסעו מרפידים, הוא אומר לכאורה, כל זה מיותר. ולכן, בגלל זה, תנאים כבר, במדרש, במחילתא, מדרש הלכה לספר שמועות, ומשום מה אחי, תניא במחילתא, מה ביאתם למדבר סיני על מנת לקבל תורה, כך נסיעתם מרפידים על דעת לקבל תורה. לא רק שהנחיתה, ההגעה לסיני הייתה בשביל לקבל תורה, עוד ההתארגנות שלפני זה, שאנחנו עומדים לצאת מרפידים, הייתה על מנת להגיע לסיני לקבל תורה. ועדיין יש להבין מה נפקא מינה בזה שנסעו מרפידים על מנת כן. אלא מכאן יש ללמוד דכל דבר שבקדושה, מה שהאדם מכין עצמו יותר לזה, חל עליו יותר ההכשר לזה. ככל שאנחנו מתכוננים לזה לפני זה, ונערכים לכך, ולא פתאום ברגע האחרון, כך אתה קולט את הדברים ביתר העמקה, כך הדברים חודרים יותר, כך הדברים יישארו יותר לדורי דורות. וראיה, מחיה מחיה. אומר הנציב, וראיה, דאיתה בפרק הפועלים, גדולים מעשי חיה. זה גדיל נשווה וצאית אייביה, הוא מעריך מגילת עליהן, אוקיי. ולכאורה, כל זה תורך בכתי. כל זה לכאורה היה תורך מיותר. והרי לקדושת המגילות, סגי לקנות אורות מן השוק ולאבדם נשמע. בשביל שיהיה על זה קדושת ספר תורה, מספיק לי רק שהעיבוד יהיה לשם קדושת ספר תורה. לא השחיטה ולא הפשטת האור ולא הקנייה של האור, אלא משום שרצה רבי חייא להגדיל כוח קדושת המגילות, כדי שיהיה בכוחם לפעול בלב התינוקות בשפע יתרה, על כן הוכיל להקדיש, התחיל להקדיש פעולותיו לשם קדושה הרבה לפני השעה ההכרחית על פי דין, שהוא העיבוד. למד רבי חייא ממקרא זה, שהתחילו להכין עצמם לקבלת התורה מתחילת נסיעה מרפידים, כדי שיהיה מוכשרים יותר למעמד הנבחר על הזה. מעין זאת, כותב הנציב בספר דברים לגבי המצווה שיש למלך לכתוב ספר תורה. וכתב לו את משנה התורה מלפני הכהנים והלוויים. אומר הנציב, ונראה את זה בזה נכלל שיהיו הכותבים והעוסקים בזה גדולי ישראל, ותהיה בזה קדושה יתרה, למען תהיה קריאת המלך בה מועיל, והמצווה שיהיה העיבוד בקדושה יתרה. וכמעשה דרבי חייא בפרק הפועלים, דאב ועביד מלתרה לקדושת החומשים, כדי שיפעלו ביותר בלב התינוקות. מישהו פה יצא ללמד ילדים פעם? עוד לא, בעזרת השם. נאמר שאני מנהל תלמוד תורה. אדון בחר פה, אנחנו למדנו יחד בתלמוד תורה עצמונה. נכון? אז נאמר שאני מנהל תלמוד תורה, וילדי כיתה א' לומדים בראשית. צריך לבחור להם חומש מתאים. החומשים שיש פה, מה אתם אומרים, זה מתאים לילדים בכיתה א'? מה? כן? אותיות קטנות קצת. צריך אותיות יותר גדולות. גם נראה ישן. מה? גם כתב רשי.
צריכים שיהיו אותיות גדולות. צריך גם לחשוב מה גופן, יודעים מה זה גופן? הצורת האות המתאים. אנחנו לפעמים לא שמים לב, כי אנחנו כבר מכירים את המילים, אבל לפעמים אין כל כך רווח בין מילה למילה. המילים צפופות אחת לשנייה. אז אני צריך רווח יותר גדול, שילדים כותבים, לפעמים מלמדים אותם, אצבע. גמרת מילה, עכשיו אצבע רווח, ואת המילה הבאה. אז שיהיה בין מילה למילה רווח. כל עוד שתהיה מספיק גדולה. בגופן מאיר עיניים. הרווח בין שורה לשורה, גם צריך שיהיה את המרווח המתאים. ניקוד. איזה ניקוד? כי יש דפוסים בלי ניקוד. שלא יותר מדי סימנים אולי, כי זה יכול לבלבל אותם. שאלה אם טוב, שיהיו כבר טעמים בכיתה א', ועוד כל מיני סימנים שלפעמים הם מושכים תשומת לב. יכול להיות שעכשיו הם לא צריכים בחומש הראשון שיהיה כתוב שם תולדות אהרון עם המקורות, איפה זה, על הפסוק הזה יש גמרות. ואנחנו מחפשים, יש מלמד של א' שהציע חומש הוצאת מאירת עיניים, ויש מלמד אחר הציע חומש, והוא הציע חומש, אבל פה הגודל של האותיות הוא טוב, אבל המרווח הוא לא כל כך. שם דווקא המרווח הוא היה מתאים, אבל הגודל לא כל כך. יש לי הצעה. כל שנה יש תלמידים לכיתה א', בואו אנחנו עכשיו נדפיס את החומש האופטימלי לילדי כיתה א'. נעשה את כל הניסיונות עם כל המרווחים, עם כל הזה. וזה יעזור לנו לכל השנים הבאות. לא רק לנו, גם לעוד תלמוד תורה ולעוד בית ספר וכן הלאה. יופי. מה אתם אומרים? רעיון טוב. איך אנחנו מדפיסים את זה? שולחים את זה לבית דפוס. יש הרבה בתי דפוס. יש אפשרות לשלוח את זה. יש את זה בית דפוס בירושלים. שבקיא מאוד בהדפסות ושמח לעשות. אני לקחתי ממנו הצעת מחיר. ככה. היום גם, אתה לא צריך הרי לבוא לשם. היום אתה שולח את הכל במייל. כמו הרבה דברים שיש לנו, כולל שיהיו בריאים, כל מיני חולרות, מגיעות מסין גם לפעמים. אז אפשר גם את זה. אני שולח לו במייל, לדפוס צ'ין צ'און בסין, והם ישלחו לי. ומסתבר שזה, למרות שפה הם צריכים להוביל את זה, משלוח, אבל העבודה שם יותר זולה, בסופו של דבר זה יוצא אותו מחיר. בקיצור, מגיעים אליי עכשיו שני חומשים. אספר אבל את הסיפור של הרקע שלהם. יש סיפור אחד, החומש מסין, שלחנו אותו, עשה אותו צ'אומצ'ין בסין, קיבל את התשלום שלו, שלח לנו חומש בדיוק כמו שרצינו, כך נראה החומש. יש לנו את החומש שהזמנו בדפוס בירושלים. כשעמדו שם להדפיס את זה, אמר העובד דפוס,
לבעל הבית שלו. את השעת עבודה הזאת, אל תשלם לי עליה. זה, אני רואה שאני הולך לעשות פה חומש, מאיר עיניים, לילדי ישראל שלומדים פעם ראשונה תורה. זה התרומה שלי. זה אני עושה כי חשוב לי שהילדים ילמדו תורה. הוא אפילו לא אומר שזה יהיה לעילוי נשמת סבתא שלו. שום רווח, גם לא רווח רוחני. זה רק בשביל שילדים ילמדו תורה בטהרה. צריך להוביל את החומשים. הנהגוס אומר לבעל הבית, הנסיעה הזאת עליי. חומשים לתלמוד תורה, אני לא רוצה לקבל על זה כסף. זה. אנחנו עכשיו מחזיקים בידינו שני חומשים. בעיניים שלי, סליחה, אני לא רואה את ההבדל. יכול להיות שכתוב שם, made in China, פה כתוב made in Israel, אבל אם זה לא כתוב, אני לא יודע להבדיל מה מאיפה הגיע ממי. והנה באים ואומרים לי פה, המלמד, מלמד משהו מיוחד. הוא נכנס לכיתה, והוא מספר להם את הסיפור, והוא מלמד אותם, וכולם כך. הכל טוב ויפה. אם לילדים היה את החומש מסין, שהתכוונו שם להרוויח כסף, כשהתפיסו אותו, הילדים, ממלמד כזה, לא שוכחים את מה שהוא מלמד אותם. הם יזכרו יפה. ושם לא עלינו, זה יעצור. קשה כבר שהם יעבירו את זה לילדים שלהם. אבל, אם מה שלימדו היה מתוך החומשים שהודפסו והוסעו בשביל שהילדים ילמדו תורה, הנכדים של הילדים הללו ילמדו את הסיפורים הללו, את הנינים שלהם. ככה זה. למרות שבעיניים שלנו זה אותו חומש בדיוק. נחשוב עוד מעט מה נפקא מינה לנו. אבל נדמיין לעצמנו, יושב מלמד, יושב מורה בחדר מורים. הוא עכשיו לימד שעתיים, יש לו עכשיו איזה חלון, איזה הפסקה, שבשעה הקרובה הוא לא מלמד. ואחר כך יש לו ללמד עוד שעתיים. נכנס המנהל של התלמוד תורה, ופונה אליו, המלמד של כיתה ד' נסע עם אשתו ללדת. לך יש עכשיו חלון שאתה לא מלמד, אתה יכול להיכנס לכיתה ד' ללמד אותה משהו? תספר להם משהו, גם אם אתה לא בדיוק ברצף, אבל משהו, תספר להם משהו, תלמד אותם משהו. משהו בתורה, משהו במשנה, משהו. גדולי ישראל. הוא ילך. הוא גם חושב לעצמו. בסופו של דבר, מחר אשתי תיסע ללדת, אני זה איתה. אני רוצה שהמלמד השני יחליף אותי בכיתה שלי. חוץ מזה, בכל זאת, המנהל מבקש. חיים פה ביחד. גם עוד משהו, אני גם נעדרתי החודש מאיזה שעה, ואני לא רוצה שיורידו לי את השעה הזאת בשכר, אז כך עכשיו יקזזו את השעה הזאת. אז בשביל שלא יקזזו את השעה, אני הולך ללמד עכשיו.
אולי הילדים יזכרו את מה שהוא לימד, אבל לא בטוח שזה יעבור הלאה. אבל אם אתה כבר כאן, ובגלל כל האלף שיקולים הללו, ברור לך שבסופו של דבר אתה הולך ללמד. לפני שאתה קם מהכיסא, תאמר לעצמך. משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ועכשיו, אני הקטן, המשך של משה רבנו, במסירת תורה לילדי ישראל, ואני מוסר להם עכשיו את התורה. והם בעזרת השם, בשביל זה אני קם, לא בשביל שקזזו לי את השעה שנעדרתי. כבר כשאתה קם, תקום לשם זה. ודאי, ודאי. בעוד כמה שנים, כל אחד מאיתנו כבר בנה את ביתו, ומגיע הביתה בערב, 21:00, הבן יוקי רודר. למה הבן יוקי רודר? כי מה הוא רוצה? רוצה סיפור? סיפור אחד, אחרון, וזהו ודי. ככה זה הולך. לא, עכשיו זמן ללכת לישון. אתה יכול להתווכח. בסופו של דבר אתה מספר לו הרי. בלי זה הוא לא ילך לישון. אז יכול להיות שאתה אומר לעצמך, בגלל שאני כבר שפוך לגמרי, ואני כבר עייף, ואני יודע שאני לא אוכל ללכת לישון לפני שאני אספר לו, אז הרי אני הולך לספר לו סיפור בשביל שהוא ייתן לי לישון. וזה יהיה הכוח של הסיפור הזה. שאולי הוא יזכור את הסיפור. גם זה לא בטוח. אבל הרי אתה יודע שאתה הולך לספר לו את הסיפור. אז תאמר לעצמך, הוא עכשיו מבקש ממני סיפור. כמה שנים זה עוד יהיה? הרי בשלב מסוים, פתאום הוא אחר כך, הוא הולך לזה, והוא הולך לזה, והוא הולך לישיבה, והוא הולך לזה, והוא מתחתן. מתי פעם הבאה הוא יבוא ומבקש ממני סיפור? אולי כשאני אהיה בגיל 80. הוא יבוא וישאל אותי איזה שאלות, מה היה כשהיה משהו. ועכשיו יש לך אפשרות לספר לו. אז תחשוב מצד זה. ועד את הסיפור שאתה הולך לספר לו עכשיו, הנכדים שלו ילמדו את הנינים שלהם. ומה זה אומר לנו? אתה עומד בטרמפיאדה, בצומת תפוח, ואתה יוצא מהחדר, ואתה עולה לבית מדרש, או אתה יוצא בכלל מהבית, ואתה עולה על האוטובוס, ואתה עומד בטרמפים, ואתה נוסע, ואתה מארגן את התיק בשביל לנסוע לישיבה, ואתה ניגש וקונה את... ועוד איזה עיפרון, ועוד איזה מחברת בשביל לרשום, ואתה קונה איזה קלסר בשביל לשים את הדפים של הסיכומים, ואתה אומר, הבן איש חי ככה אומר, שכשאדם בונה בית, משפץ בית, הוא יאמר בפיו כל הזמן, שיתרבה כבוד שמיים בבית הזה. האמירה הזאת, הוא פקדתה, נווך ולא תחתה, הוא אומר מלשון לפקודה, שיומר בפיו, מצווה שהבית הזה יתרבה כבוד שמיים ממנו. אז כך אנחנו בכל שלב, עוד בשלב שעוד לפני שאנחנו פה, עוד כשאנחנו בבית, ומתארגנים וקונים משהו, בשביל הלימוד תורה בישיבה. שמרתי לסוף את הפצצה. תחזיקו חזק בכיסאות, פצצה מהגאון. אומר הגאון מווילנה, מביאים תלמידיו, מובא בספר בית אבות,
שזה אסופה של פירושי תלמידי הגאון על פרקי אבות. והוא אומר דבר עצום, אם היו בונים בית כנסת, כשבונים בית כנסת צריך עצים ואבנים, מעצים אשר חוטב העצים הוא יהודי שעשה לשם שמיים לשם בית כנסת, החוטב עצים. וכן אילו היו חוצבים אבנים מההר לצורך בית כנסת. אתם מכירים, יש כלי, JCB קוראים לו, עם זרוע, כלי צהוב כזה, עם זרוע ארוכה מאוד, שהוא קודח בסלעים. מכירים? קודח, תרתי משמע. קודח, שעות ככה אתה שומע. מפוצץ סלעים. כאחרים, תוכנם זה בזה, זה מכשיר יקר מאוד, מאיזה מפעל ביפן, מפעל בסליחה בהולנד, שבקצה של הזרוע יש שם חוד מפלדה, כי הוא אמור לפוצץ סלעים. אם את החוד הזה מפלדה, שהוא יפוצץ סלעים, שמהסלעים יעשו בית כנסת וכו', את החוד הזה מפלדה יצקו לשם בניית בית כנסת, אני קורא בפנים, זה לא אני המצאתי עכשיו, וכן אילו היו חוצבים אבנים מהר לצורך בית הכנסת, ועל ידי כלים שיצקום מתחילה לצורך היחנת העצים והאבנים. את החוד מפלדה של ה-JCB הזה יצקו לשם קדושת בית כנסת. אז לא הייתה תפילה בלא כוונה באותו בית כנסת. היום נזהרים שגם אם יש בנייה ערבית, וגם אם יש בנייה סינית, וגם אם יש בנייה של איזה, וגם לפחות את ההיכל, את ארון הקודש, יבנו אנשים מראי שמיים, יהודים מראי שמיים. אבל את השאר, לא בכל מקום מקפידים על זה. אז לא הייתה תפילה בלא כוונה באותו בית כנסת. ואילו יצוד אדם, פה זה ממש הסיפור עם רבי חייא, ואילו יצוד אדם, וישחוט בהמה כדי לעשות מאורע ספר תורה ללמוד וללא שום פנייה, אז יהיה סייעתא דשמיא עצומה שלא תשתכח אותה התורה הנלמדת מספר תורה הזה. ומה שיש שכחת תורה, פגשתי פעם? שכחתם פעם משהו שלמדתם? יצא לכם פעם לשכוח משהו שלמדתם? איזה תוספות שכחתם פעם? אז באים ואומרים לנו פה, אל תתלה את זה, לא בתשמע כבר הזיכרון שלי, כבר בגיל שלי, האלצהיימר, הזה, ההוא, סליחה, הוא אומר לנו בדיוק, ממה השכחה. ומה שיש שכחה, תורה, וכן מה שיש תפילה במחשבה זרה, שפתאום באמצע 18 האדם חושב כל מיני, שמעתם על דבר כזה? שמענו שהיו דברים כאלה פעם. זה מכיוון דמעורב כוונה לא שלמה בהכנה לדבר. וזה היה טעמו של רבי חייא. אז שוב, מצד אחד אדם קורא את זה עכשיו, אז הוא יכול להתייאש. סליחה, הגמרות שאני לומד עכשיו.
מתוך מה זה? ושמי שהדפיס את זה, וקנו את זה, לא הוא הדפיס וחשב להרוויח וכל מיני. בואו נעזוב את מה שלא בשליטה שלנו. מה שבשליטה שלנו נשאר לנו עוד המון, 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 מהפעולות שאנחנו יכולים להתכוון בהן. שכשאנחנו עולים אחרי האוכל לבית מדרש, אנחנו לא עולים בגלל ש... טוב, עכשיו החבר'ה עולים. עכשיו אנחנו עולים לפגוש את דבר השם. ברוך ובהצלחה. שנזכה.